Представьте, что 8 октября в еврейскую школу приходит учительница арабского происхождения. Она пришла не за политикой, но атмосфера изменилась. Исследование организации Сиккуй Ауфак выявляет проблему брошенности учителей на произвол судьбы перед лицом расизма. Махмуд Авад, координатор программы образования для совместной жизни в этой организации, объясняет, Министерство образования должно взять на себя ответственность. Недостаточно просто отправить их в класс, необходимо обеспечить им защиту и поддержку. Партнерство – это интересы всех нас. מבוסס על ראיונות עומק עם מורות ערביות המלמדות בחינוך העברי בזמן המלחמה. הן סיפרו על בדידות גדולה, פחד וחוסר ביטחון. הן חשו שהן לבד מול ההורים, לבד מול הרשתות ולפעמים אפילו לבד מול הנהלת בית הספר והמערכת. אבל היה פתרון. מנהלים שהתנגדו לגזענות והגנו על הצוות יצרו מרחב בטוח, שבו האקלים הבית ספרי היה רגוע ובריא יותר. אך זה לא קורה מספיק. משרד החינוך חייב לקחת אחריות, לבנות תוכנית מסודרת לליווי מורות וחדרי מורים מגוונים, לתת כלים למנהלים, ולעגן מנגנון המגן על מורות מפני רדיפה וגזענות. עליו להבהיר ששילוב מורות אינו סיכון, הוא מקור לחוסן עבור המערכת והחברה כולה. שילוב מורות ערביות הוא לא טובה, אלא אינטרס חינוכי קריטי. המפגש היומיומי של תלמידים עם מורה ערבייה הוא הכרח. הוא שובר סטריאוטיפים, ממגר את הפחד ומחנך לסובלנות ולכבוד הדדי. זהו רווח חינוכי אדיר וזהו אינטרס של כולנו.